לכבוד חג שמיני עצרת שמחת תורה, נגיד כמה דברים מעניינים. ראיתי, הרבי אבא איסיסרו, נדמה לי שיש את זה באיסיסרו לאו, ומביא בשם אבא שלו, האם רמז נפלא, מה שאנחנו אומרים, אחס למעלו ושבע למטו, ולא היה מסכם לזה, יש לו למעלו ולא למטו, ביום כיפור, אחרי היה כהן גדול בפנים, הזה, אחת למעלה, שם כדי לשלול להתבלבל, אחת למעלה הוא סופר וכך היום מוינה, אז הוא אומר רמז נפלא, אחס למעלו, יש חג אחד שהוא נמצא למעלה, ושבע למטה, מי השבע למטה? אז זה החגים כולם, שתי ימים של ראש השונה, חג מתחיל מפסח, פסח יש שתי חגים, פסח בשביעי של פסח, אחרי זה שבועס זה 3, אחרי זה בראש השונה, שתי ימים זה 5, אחרי זה בסוכס, לא סליחה שכחתי יום כיפר, ואחרי זה יש סוכס, אז יש יחד 7, אז הם כביכול בדרגה למטה נחשבים בעולם הזה, אבל שמיני עצרס הוא נקרא למעלו. הלשון שלו היא באמת לשון מעניינת, הוא אומר הלשון שלו שהוא הגבוה מכל החגים. אחרי זה חיפשתי, ראיתי שמביאים את זה עוד בכמה מקומות, מובא העניין הזה ששמיני עצרס נחשב חג יותר למעלה, אבל לא ראיתי כל כך הסבר, אבל זה מעניין שיש פה איזה עניין ששמיני עצרס נחשב מעל כל החגים. והאמרי אמס עצמו אומר עוד דבר מעניין בעניין הזה, הוא אומר ככה כתוב שגודל, כתוב איפה זה כתוב? בגמרא כתוב גודל מקשומים כי יום שניתנו בו תוירו. אז הוא מבאר, אומר דבר כזה, הרי פשטות מה הכוונה? שגדול יום הגשמים כי יום שניתנה בו תורה. הכוונה היא שאם אין קמח אין תוירו, אז לכן ביום הגשמים מבקשים על פרנסה, ואז הם מתפללים, אז מילא במקרה, בזמן הזה, מבקשים את הגשם, אז זה גדול כמו מתן תורה, כי ללמוד תורה צריכים קמח. אבל אומר, אמרי אמס אומר דבר נפלא, אומר הכוונה לעניין הזה, שגודל יום הגשמים, כי יום שניתנו בו תוירו, מה הכוונה? אומר, סליחה, אז הוא מביא את הגמרא הזאת, גודל יום הגשמים, כי יום שניתנו בו תוירו, שמכיוון לא, סליחה, מה, אני מתבלבל פה, רבי, אני מתבלבל פה לגמרי, הוא לא, סליחה, מתחיל מהמגיד מקוז'ניץ. המגיד מקוז'ניץ אומר המגיד מקוז'ניץ, סליחה, שכחתי את ההקדמה, המגיד מקוז'ניץ אומר גם וורט רמז, כתוב שיש מחלוקס בגמרא בין רבי אליעזר לבין רבי יהושע, אני חושב, או חכמים, הוא אומר שצריך רבי יהושע, חציו לכם, כל יום אתם צריך לעשות חציו לכם וחציו להשם, אבל רבי אליעזר אומר לו, או כולו להשם, או כולו לכם. אבל אומר רבי אליעזר, אני גם מודה שבעצרת, בחג השבועס, אז בוודאי ובוודאי שצריך להיות נמי לכם, לא מספיק לעשות, אי אפשר לעשות הכל להשם, חייבים לעשות נמי לכם. אז אומר, האמרי אמס דבר נפלא, הרי כתוב שגודל יום הגשמים, כמו יום שניתנו בו מתן תורה, אומר, לא, קודם כל, המגיד מקודם שאומר, שהרי כתוב, בשמיני עצרת כתוב, עצרת יהיה לוחם, יש את המילה לוחם שמה, גם בעצרת, עצרת יהיה לכם. אז האמרי אמס אומר את העניין הנפלא הזה, הנה, הוא אמר רק שרבי אליעזר מודה שצריך להיות לכם, כי כתוב את המילה לכם, בשביל עצרת, אבל הוא אומר עוד יותר מזה. עכשיו אפשר להבין את הגודל יום הגשמים. הגודל יום הגשמים כיום שניתנו בו תוירו, זה בדיוק הצושטל, כי מה שאמרנו, שיום הגשמים זה היום שמבקשים בו על הגשם. בשמחת תורה, אז מתחילים לבקש על הגשם, וזה חשוב, כמו מתן תורה, בעניין הזה שצריכים לוחם, שצריך להיות לוחם. זה מאוד יפה מהאמרי אמס. נמשיך בעוד דבר, ראיתי בשם השר שולו מבלזה, זה עניינים גבוהים של חסידות, אז הוא אמר ככה, הריקודים של שמחת תורה, זה רואים שזה דבר נשגב וגדול, אבל להסביר את זה אני לא יכול. מה יש בהם, מה זה כל כך, אבל מה שאני כן יודע, מה שמקובלני, שכל התפילות של כל השנה, שהאדם לא התכוון כל כך טוב, והם לא עלו למעלה כמו שצריך,
אז בריקודים של שמחת תורה כל התפילות האלה עולות. לכם לדעת שזה עניין גדול מאוד הריקודים בשמחת תורה. כך אמר השר שולמי בעלז. ונמשיך הלאה בעוד חסם סופר מעניין מאוד. אומר, למה רק בשמיני עצרת אנחנו אומרים, כותבים אנחנו רואים חג, בתפילה, אנחנו רואים חג הסוכות הזה, חג המצויס הזה, אבל בשמיני עצרת אנחנו אומרים, שמיני עצרת, החג הזה. ומתחילים להגיד את השם שמיני עצרת, החג הזה. לא, למה לא החג, שמיני עצרת? אז זה אומר, שזה הנקודה של חג, זה מקור היושב על חוג שם, חוג זה המרכז של משהו, העיקר, התמצית של דבר. אז זה אומר שבעצם, זה קצת דומה לפחות שעברנו בפעם האחרונה של היחס למעלה, שהשמיני עצרת הוא כביכול השורש והעיקר של כל החגים. אז הנה יש את זה גם בחסם סופר. ונמשיך הלאה באיזה 2 סיפורים, 3 סיפורים, כמה שנספיק. יש לנו סיפור אחד, ראיתי סיפור יפה, שסיפר אותו, נדמה לי מרן הרב שך, אלא הוא כותב פה הרב דוד בורק, שהוא שמע את זה ממרן הרב שך. שבבולוז'ין, בשמחת תורה, היו ריקודים רציניים מאוד, ואז הנציב, שהוא היה אז חתן של ראש ישיבה של רבי צלה, אז הוא נפל עם הספר תורה. רבי צלה עצר את הכל, הוא אמר, קודם כל לרוץ אל האברך, הוא היה חתן, הוא היה צעיר עוד, להרים אותו קודם, אחרי זה להרים את הספר תורה. אז שאלו אותו אחרי זה, מי חיתיתי, איך ספר תורה נפל על הארץ, קודם מרימים את האברך? הוא אומר, כן, בגלל שהוא עלה בדיק איך ספר תורה. זה ספר תורה, אבל הוא ספר תורה חי, הוא מכיל בתוכו את כל התורה. אמרתי לזה, אפשר להגיד עוד איזה סבורה, שכאשר בן אדם נופל, ואז זה יצא גם שזה לא תלמיד חכם גדול, אבל כשבן אדם נופל, אז צריך לעזור לו, כי אולי הוא נפצע, אולי קרה לו משהו, אולי הוא מבועל, קשה לו לקום, אז יש כאן עזרה ליהודי. מה שכן, הספר תורה, כל הקדושה והקדושה שבוודאי צריך לקפוץ ולהרים אותו מיד, אבל את הפן הזה של יכול להיות גם שזה נשבר, אבל זה לא צער של יהודי, לא מגיע לצער של יהודי. סתם אני מוסיף איזה ורטלה, ונלך לעוד איזה סיפור שראיתי שמספרים מספר מתוק האור שסיפר, זה סיפורים שסיפר הגריל שטיינמן, שפעם אחת היה מנהג שהחזון איש היה הולך בשמחת תורה קצת לרקוד עם הבחורים מפונדביץ', ואז כשהוא חזר הביתה אז היו כולם יוצאים, מלווים אותו, פרס גדול. אז היה שם, אז כשהוא עובר, אבא אחד עומד עם הבן שלו לראות את התהלוכה, להסתכל בחזון איש, והוא שומע את הילד שואל את אבא, אבא, למה כולם הולכים עם הרב? הוא לא יודע את הדרך הביתה? ככה הוא שואל אותו, הוא שמע את זה. אז הוא אומר לזה שלידו, תגיד לו, שיגיד, שעושים לי כבוד, זה רק בגלל שקיימתי, באמת קיימתי בצורה הכי שיכולתי לקיים, ידעו רב, כיבוד אב ואם. אנחנו רצה כאילו להדגיש את העניין של כיבוד אב ואם. זה סיפור שהם מביאים את זה בכמה מקומות, אבל לכאורה היה לי איזה שטיק לאורש שבוודאי שכיבוד אב ואם זו מצווה חשובה מאוד, אין ספק, ונשגבה, ויש על זה התורה כבר אומרת שזה למען ירבו ימיך, כן? אז מתן סחור באוילום הזה, אבל לכאורה פה, הרי לא עשו את זה לחזון איש בפעמים אחרות, עשו את זה רק ביום שמחת תורה שפוקדים עם התורה ומכבדים אותו, ברור, בגלל גדלותו בתורה, ובגלל שהוא לומד ג'וימה בלילה, שהוא מי החזון איש גדול הדור, שהיה לומד בכזה מסורת נפש, באופן של עד הפיצת כוחות, כמו שידוע שהוא כבר היה פשוט לא מסוגל לזוז, עד שהוא למד כל כך הרבה אימץ את המוח. אז לכן כיבדו אותו, אבל הוא לא תפס כמה, אולי ענוותנותו, בוודאי שהוא ידע שזה בגלל זה, אבל תוך ענוותנותו, אז הוא אמר, איזה מצווה יש לי, הוא חושב שהוא לא הגיע לדרגה של מספיק לימוד תורה, אבל את המצווה של כיבוד אב ואם, הוא כן הבין שהוא קיים עד הגבול האחרון, כלומר, הוא מסתם מתאמץ מאוד, אני לא יודע, זאת אומרת, יש סיפורים איך הוא קיבל, יש סיפור אחד שפעם הוא שמע משהו שהאימא קוראת לו בורץ, והיה כבר מבוגר, יש לי סיפור כזה מונח לי בראש. ונמשיך עם עוד איזה סיפור אחד, אחרון,
של איך יכול להיות, איך היא משכח אצלו, זה לא חידה באמת, אבל איך ייתכן שעושים הקופס ביום חול, וזה סיפור יפה, שסיפר אותו הבן של הצדיק, רב אריה לוין, היה לו בן רב חיים ינקב, הוא היה רב בפרדס חנה, והוא, בתחרותו, רב אריה שלח אותו ללמוד בוולוז'ין, הוא היה הבן הגדול, שלח אותו ללמוד בוולוז'ין. וצריך להסתכל איך זה מסתדר עם הזמנים שעוד היה בוולוז'ין נסגר תרנ"ב. בכל אופן, אז הוא מספר סיפור כזה, עוד פעם וולוז'ין היה פעם שמה, לא, בקמניץ, סליחה, לא וולוז'ין, נבלבל, קודם היה וולוז'ין, קמניץ, הכל מסתדר, קמניץ בשנות הצדיק, כן, אז הוא אומר, שהתחילו ללמוד פה בבסרה, אז הוא נזכר מירושלים שאיפה שהוא גדל, שיש ספר, שכחתי את השם של הספר של המהר"ל דיסקין, שבתחילת הספר הוא מביא כמה חידושים בבבסרה, אז הוא אומר, אתה יכול, אם עכשיו בבסרה, אני רוצה להגיד את זה בשיעור, הוא ידע שהבייס הלוי הריץ את המהר"ל דיסקין, ידוע, הוא החזיק אותו אפילו לרבוי, ומהר"ל דיסקין גדול הדור בזמנו, אז הוא מאוד ביקש שהוא ישיג לו את זה, אם יכתוב מכתב, ישלחו לו, שלחו לו, אולי זה אוהל מוישה, לא זוכר את השם של הספר, בכל אופן, ברגע שהוא נכנס עם זה, והביא לו את זה, ישבו אצלו כמה בחורים, הוא קם, הוא אומר, אנחנו צריכים לעשות שמחת התורה, שיש לנו את הספר הזה, עם חידושים ובבסרה, אפילו שעוד לא למדנו את זה, הוא לקח את הספר והתחיל לרקוד מסביב לשולחן, וכל הבחורים, כל בחור שמעו ריקודים, שמעו שירה, אז בחורים נכנסו, רצו, מה קורה בבית של רב אורפא? אולי יש שמחה. כל בחור שנכנס, הוא נתן לו את הספר, תעשה הקפה. סיפור נפלא, איזה אבס טוירו של הגויין רב אורפא, שנזכה לאבס טוירו, לחשקס טוירו, בעזרת השם. גיט שבס. איזה גיט שבס. אתה תמיד עושה לנו הפתעות, מגיע באמצע אבות לשל, שמחה סטיידה. הגיטן יונטה. הגיטן שבס חלמויה. יש לך איזה וורט להגיד לאוילום? זה הולך בסטטוס, אנשים רואים את זה. תגיד